קורס הכשרה להייטק. מה זה בכלל? ואיך בוחרים את האחד שנכון עבורכם? הטיפ הראשון, הבינו את צורת הלימוד הנכונה עבורכם. יש אנשים שמתאימים להם במסגרות פרונטליות, ויש כאלו שמעדיפים דווקא באופן מקוון. להבין איך נכון ללמוד עבורכם, זה אחד הדברים הכי הכי חשובים. טיפ 2, דברו עם תלמידים שסיימו את הקורס. בעזרת שיחות עם בוגרים, לגמרי אפשר להבין האם הקורס הזה נותן ערך, והאם הוא עזר להם להשתלב בתעשייה. טיפ 3, בדקו את התכנים ובעיקר את המרצים והמורים. חפשו קורסים עם מרצים ומורים שיש להם הרבה הרבה ניסיון. ולא רק ניסיון אקדמי, דווקא ניסיון בתעשייה, זה הניסיון שהכי חשוב לשים לב עליו. ועוד משהו קטן לגבי מרצים, כנסו ללינקדאין שלהם. הרבה פעמים בלינקדאין של המרצים והמורים תוכלו למצוא את הניסיון בתעסוקה שלהם. וטיפ 4, בדקו את התמיכה והאפשרות להשתלבות בתעשייה. תכלס, פשוט חשוב לוודא שיש לכם את האפשרות לשאול שאלות ולקבל תמיכה גם לאחר סיום הקורס. ומעבר לזה, אם יש קהילת בוגרים שלאחר מכן תעזור לכם למצוא עבודה, זה בכלל מבורך. אז האמת שפרקטיקום, שהוא קורס מקצועי להכשרה בהייטק, כתבו לי וביקשו ממני לדבר עם כמה בוגרים שלהם ולעשות סרטון על העשייה שלהם. והאמת, הבנתי שזה קורס שממש ממש שווה לכם לשקול. ולמה? קודם כל, התוכנית לימודים היא סופר רלוונטית, ויש מרצים ומתרגלים שמחירים ממש בתעשייה, ויוכלו לתת לכם את הידע והכלים שהם באמת רלוונטיים לשוק. בנוסף, הקורס הוא קורס מוכוון פרויקטי, כלומר שתצאו ממנו עם תיק עבודות, שתוכלו להראות בראיונות עבודה. ובעיניי זה ממש מגניב, כי בסופו של דבר תיק עבודות זה אחד הדברים הכי חשובים במציאת עבודה. ולבסוף, יש להם קהילת בוגרים ממש מגניבה, והם עוזרים אחד לשני למצוא עבודה בשוק. אז המון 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 בהצלחה, ועד הפעם הבאה, להתראות.